לקח סכין ואמר לשים לו בלב. עמדו כל חכמי ישראל ואמרו לו, אבנר, יש לך סכין בלב, אתה תכף מוסר את נשמתך לריבון העולמים. אם תהרוג עכשיו את יואב שאתה יותר חזק ממנו, לא יהיה לעם ישראל שר צבא, תרחם על עם ישראל. אומרת הגמרא, הוא הזיז את הידיים, נפל ונפטר. ונתן ליואב בן צרויה לחיות. ולפני שיואב דוד המלך נפטר, הוא קילל והקפיד על יואב בן צרויה על מה שהוא עשה. ואומרת הגמרא, עד כדי כך אבנר בן נר היה חזק, שאם היה לכדור הארץ, הגמרא אומרת, מקום להחזיק, הוא היה יכול לנענע את כל כדור הארץ, ככה הגמרא אומרת. הוא היה אחד הגיבורי חיל הגדולים שהיו בעם ישראל. ואבנר ייזכר לטוב, גיבור חיל, אוהב השם, אוהב מצוות, אוהב תורה, אוהב חסד, כל כולו קודש קודשים. הקדוש ברוך הוא ייתן לו ולבני ביתו ברכה וישועה ושמחה, ואשתו הצדיקה, בכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו ויזכו לכל הטוב בעזרת השם. אמן. השותף הצדיק שלו רבי יאיר שותפים למצוות, יאיר הצדיק, רבי יאיר כמה מידות טובות, כמה מעלות רמות, כמה שמחנו לכם במרוקו, בלוס אנג'לס, בכל מקום, רק טוב, פה של חסד, פה של תורה, פה של מצוות, פה של מעשים טובים. הקדוש ברוך הוא ישפיע עליכם שפע ממרום, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תרשי, זאת נחלת עבדי השם. תעלו כהנה וכהנה 1000 פעמים, הלוך וגדל מאוד בעזרת השם. אמן. אמן. אהוב וחביב הצדיק הגדול, רבי בנימין שהביא אותנו לצרפת. התרגמו צדיקים, אוהבים אתכם מאוד. Donc le Rav a commencé en disant à quel point il était content d'être dans la maison de Avner et il lui a accordé beaucoup de brachot. Il a dit que c'était quelqu'un qui est vraiment dévoué et qui fait Messirut Nefesh. Et il a bien sûr donné beaucoup de brachot pour toute cette maison et pour Avner. Et après il a commencé à parler de Avner ben Ner. Avner ben Ner, c'était le chef d'état-major du temps de Shaoul HaMelech, du temps du roi Shaoul. Et quand le roi Shaoul est décédé, Avner ben Ner, c'était quelqu'un de réellement dévoué à Shaoul HaMelech. Et quand il est décédé, il est parti voir David HaMelech. Il est parti voir donc le roi David. Il lui a dit, voilà, à partir de maintenant, je souhaiterais devenir ton chef d'état-major. Alors il lui a dit, David HaMelech, il lui a dit, c'est pas moi qui prends les décisions. Il faut que tu ailles voir Yoav ben Tzerouya. Yoav ben Tzerouya, c'est lui le chef d'état-major actuellement. Et c'est lui qui décidera si on peut te nommer toi aussi chef d'état-major sous mon royaume. Ils ont commencé à discuter. Et le roi lui a dit sur quoi ils ont commencé à discuter. Ils ont commencé à discuter de halakha. Il a dit 2 chefs d'état-major pour montrer à quel point le peuple d'Israël est exceptionnel. 2 chefs d'état-major, ils ne sont pas en train de discuter de stratégie, ils sont en train de discuter de halakha. Et donc, Avner et Yoav, ils sont en train de discuter de halakha. Et Avner, il lui dit, voilà, j'aimerais bien être chef d'état-major à tes côtés. Je viens de discuter avec David HaMelech. Il m'a dit de venir te voir. Et là, Yoav, il lui dit, écoute, ça va pas être possible qu'on soit 2. Il peut y avoir un seul chef des armées. Et pour l'instant, c'est moi. Et donc, Avner, il s'entête. Il lui dit, écoute, on va discuter désormais des halachot de Hiboum. Comment ça s'appelle les halachot de Hiboum? La personne qui devait prendre la Yébama, s'il ne souhaitait pas, alors à ce moment-là, il devait ouvrir sa chaussure et la personne qui devait aller avec lui, donc il devait aller avec la personne qui faisait le Hiboum, elle devait cracher dedans. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit, il lui a posé la question, il lui a dit, maintenant, Yoav, il a posé la question à Avner, il lui a dit, maintenant, dis-moi, une personne qui n'a pas de bras, comment elle fait pour ouvrir la chaussure et cracher dedans. Alors, ce qui s'est passé, c'est que, à ce moment-là, Avner ben il s'est baissé pour aller lui montrer comment il aurait fait la khalitza. Qu'est-ce qu'il a fait Yoav? Il en a profité et il voulait faire la khalitza avec ses dents et ouvrir la chaussure avec ses dents. Yoav, il en a profité, il a pris un couteau et il lui a rentré un couteau dans le cœur. Qu'est-ce qu'il a fait? Avner ben Ner, il était tellement puissant, tellement fort, qu'il savait que même avec un couteau dans le cœur, il avait la possibilité de se retourner et à son tour de prendre le couteau et d'en finir avec Yoav. Et alors à ce moment-là,
tous les Chachmei Israël, tous les tzadikim, tous les rabbinimes qui étaient autour, ils se sont levés et ils lui ont dit à Avner, il lui dit, regarde, toi tu as déjà un couteau dans le cœur et c'est sûr que tu vas mourir. Qu'est-ce que tu vas gagner à aller tuer Yoav ben Zeruïa, sachant que après derrière tu vas décéder et on va retenir à ton encontre le fait que tu auras tué Yoav ben Zeruïa. Laisse-toi partir, au moins qu'il y ait un chef d'état-major par rapport pour le peuple d'Israël. Et Avner, il a dit, le Rav, il a souligné qu'Avner il était quelqu'un d'exceptionnellement fort, à tel point que la Gemara elle dit que s'il y avait un endroit où il y avait une prise pour le monde entier, Avner il aurait eu la possibilité de prendre le monde et de le secouer tellement il avait de la puissance. Il a dit que c'était quelqu'un d'exceptionnel, donc comme on voit cet acte héroïque qu'il a fait où il s'est laissé mourir après que Yoav il l'a tué, et il a dit qu'il avait des qualités exceptionnelles, et en ce sens il a félicité Avner et son associé Yair et vous a souhaité énormément de brachot Bezrat Hashem. Amen. רבי אליהו סולן הצדיק, האהוב והחביב, כתר והתרה בראש שלנו, השם ישמור אתכם, ישלח לכם רפואה שלמה, ובריאות. אנחנו נהנים ושמחים לראות את כל התורות שלנו, איך אתם אומרים אותם, בחן, בחסד וברחמים. רבי יהודה אבן טבעון, שתרגם את כל הספרים החשובים מערבית בשפת הקודש, הוא כותב בהקדמה של הספר שלו, הוא אומר כך, אדם שמתרגם דברי תורה או ספר או כל דבר, הוא צריך שיהיה לו 3 דברים. 1, שידע את השפה שזה כתוב, טוב טוב על בוריה. 2, שהוא ידע את השפה שהוא מתרגם אליה. ו3, שהדברים יהיו מונחים על ליבו. אצלכם רבי אליהו, אתם גם יודעים לשון הקודש מצוין, גם יודעים צרפתית מצוין, וגם הדברים, דברי תורה שלנו מונחים על הלב שלכם, אתם מקיימים אותה בהם, והגית בו יומם ולילה. אז יוצא הכל בטוב טעם ודעת, למדני חוקיך. Le Rav, il a rapporté que dans l'introduction au Sefer de Rabbi Yehuda Eben Tivon, il dit que pour qu'une personne elle puisse traduire des livrets Torah, il faut 3 choses. La première chose, c'est qu'elle connaisse la langue qui est parlée, qu'elle maîtrise la langue qui est parlée, qu'elle maîtrise aussi la langue dans laquelle elle va traduire le Dvar Torah, et aussi, il faut que les livrets Torah, ils rentrent dans son cœur. Et donc à ce moment-là, elle peut se permettre de traduire. Et il a dit sur Eliyahu Cohen Solal que lui, il a ces 3 qualités quand il traduit les livrets Torah du Rav. Il sent qu'il maîtrise le Lashon HaKodesh, il maîtrise la langue du français, et aussi les livrets Torah, il lui rentre au fond du cœur. רבי בנימין הצדיק, בבקשה כל הציבור הקדוש, ניכנס לאיזה סוגיה של דברי תורה חזקים מאוד, ובזכות דברי תורה האלה, הקדוש ברוך הוא ישפיע כולנו שפע גדול. Il a dit, le Rav dit qu'à partir de maintenant, on va rentrer dans plusieurs sujets de Divrei Torah. Il a dit que par le mérite de ces Divrei Torah, il y aura une grande bracha sur tout le monde. הגמרא מספרת ואומרת שרבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שהיה נכד של דוד המלך, שהיה קודש קודשים, שהוא סידר את המשניות, היה נותן כל יום שיעור תורה. ובשיעור תורה שלו במשך 20 וכמה שנים היו באים 2 תלמידים שהיו אילמים וחרשים, לא מדברים ולא כלום. והם היו יושבים כל שיעור במשך 20 וכמה שנים, שומעים את כל השיעור תורה של רבי הקדוש. ואף אחד לא יודע למה הם באים. 20 וכמה שנים באים, בשביל מה באים? הם לא שומעים, לא מדברים, לא כלום, בשביל מה הם באים? הגמרא אומרת, אחרי 20 וכמה שנים, רבי הקדוש התפלל עליהם, ופתחו את אוזנם, התחילו לדבר, וידעו את כל הגמרות, את כל השיעורים שרבי הקדוש דרש במשך 20 וכמה שנים, חזרו על הכל. אומר הרמב"ם מפנו בשם הרב שלו, רבי ישראל סרוק, שהיה תלמיד של רבנו אריה הקדוש, שמי זה אותם 2 אילמים? הם היו גלגול של אלדד ומדד מתנבאים במחנה. ואומר הרמב"ם מפנו בשם רבו רבי ישראל סרוק, בשם רבנו אריה הקדוש, למה הם היו צריכים לחזור בגלגול של 2 אילמים? אומר הרמב"ם מפנו, בגלל שאלדד ומדד התנבאו במחנה בלי רשות. ועל זה שאמרו נבואה בלי רשות, היו צריכים לחזור לעולם הזה בגלגול, לא לדבר 20 וכמה שנים.
כי מי שמקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, חייב להגיד אותה, אבל אם לא אמרו לו לאמור, לומר את הנבואה, אין לו זכות לומר. זה שהם אמרו, אלדד ומדד התנבאו במחנה ואמרו, משה נפטר, יהושע יכניס אותם לארץ ישראל, על זה היו צריכים לחזור בגלגול של 2 אילמים, 20 וכמה שנים עד שרבי הקדוש התפלל ופתח והוריד ממנם את האילמות, מה שהיו אילמים, ונהיו כאנשים רגילים, וזכרו את כל התורה שלמדו בזמן שהיו אילמים בבית מדרש של רבי הקדוש. Le Rav va commencer donc en rapportant que Rabbi Yehuda Hanassi, qui était lui-même un descendant de David Améler, il donnait des shiurim tous les jours dans sa yeshiva, et il y avait là-bas deux étudiants, deux talmidim, 2 élèves qui étaient dans sa yeshiva et qui étaient sourds et muets. Et ces 2 personnes, elles venaient pendant plus de 20 ans à tous ces shiurim, alors qu'elles étaient sourdes et muettes, elles n'entendaient rien, et elles ne pouvaient même pas retranscrire, donc, puisqu'elles n'entendaient pas les shiurim de Rabbi Yehuda Hanassi. Un jour, Rabbi Yehuda Hanassi, qu'est-ce qu'il a décidé? Il a décidé de leur redonner la possibilité d'entendre et la possibilité de parler. Et qu'est-ce qui s'est passé? On s'est rendu compte qu'en réalité, ces personnes qui étaient là pendant plus de 20 ans au shiurim de Rabbi Yehuda Hanassi, elles ont pu retranscrire l'intégralité des shiurim qui avaient été donnés par Rabbi Yehuda Hanassi. C'était un miracle, alors qu'elles étaient restées pendant 20 ans sourdes et muettes. Alors le Rav, il rapporte, il dit que le Rama Mipano dit, au nom de Rabbi Israël Zarouche, qui était lui-même un élève du Hari HaKadosh, qu'en réalité, ces 2 tabidim qui étaient les tabidim de Rabbi Yehuda Hanassi, c'était des Gilgulim, c'était des réincarnations de Eldad ou Medad. Et Eldad ou Medad, ils étaient il y a écrit Eldad ou Medad, Itnabou Bamachane, ils ont eu une prophétie dans le camp. Et c'était quoi la prophétie? En réalité, là, ils ont dit comme quoi Moshe Rabbeinu, il était décédé, et que Yehoshua bin Nun, il allait reprendre le flambeau. Et en réalité, il n'avait pas le droit de dévoiler. Il a dit, le Rav, il y a, quand un prophète, il recevait une prophétie, si on lui donnait l'autorisation, il avait le droit de la dévoiler. À partir du moment où il n'avait pas l'autorisation, il devait la garder pour lui et ne pas la dévoiler. Il a dit, comme Eldad ou Medad, ils ont dévoilé leur prophétie alors qu'ils n'avaient pas le droit, donc ils ont dû revenir en Gilgoul, en élève de Rabbi Yehuda Hanassi, et pendant plus de 20 ans, ils étaient au shiurim et sourds-muets. ננסה צדיקים יחד, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ישפיע שפע גדול משמיים, החידוש התורה הגדול הזה על רבי אבנר ורבי יאיר, יאיר השם פניו אליכם, וייתן לכולנו ישועה גדולה. נסתכל מה קרה עם אלדד ומדד. אחרי שבני ישראל עשו עבירות וחטאים וכו', בני ישראל באו למשה רבנו ואמרו לו, אבא לנו בשר, אנחנו רוצים לאכול בשר. אמר להם משה רבנו, אני לא יכול להביא לכם בשר. רב יכול להביא רק על פי מה שיש לו כוח להביא. משה רבנו יכל להביא לנו את המן, להביא בשר גשמי הוא לא יכל. ואז בני ישראל אמר, נפשנו קצה בלחם הקלוקל, אנחנו רוצים בשר. משה היה קדוש עליון, הוא לא יכל להביא בשר, לא יכל להשפיע בשר. לכן, למה נותנים לצדיק כסף, מתנה ודברים? שהצדיק יהיה לו כמו משהו הנאה מדבר גשמי, ועל ידי ההנאה הזאת לוקחים עוד אנשים דברים גשמיים. כמו שכתוב, כל העולם ניזון בשביל חנניה בני, וחנניה בני דיו בכף של חרובים. משה רבנו לא היה לו כלום בגשמיות, הוא לא יכל להשפיע גשמיות, רק רוחניות. ומתי שביקשו גשמיות, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תביא 70 זקנים מעם ישראל, והם ישפיעו את הגשמיות. אתה תשפיע את המן, את הגשמיות, 70 זקנים ישפיעו. Le Rav dit qu'après cet épisode d'Eldad ou Medad, qu'est-ce qui s'est passé? Les Israéliens, ils ont demandé à Moshe Rabbeinu de la viande. À l'époque, ils avaient la manne, et ils ont dit à Moshe, désormais, on veut que tu nous donnes de la viande, on en a marre de la manne. Et en réalité, le Rav, il a souligné une chose. Il dit que Moshe Rabbeinu, lui, c'était que de la spiritualité. Et du coup, il a dit que Moshe Rabbeinu, il n'avait pas la possibilité d'être mashpia, de pouvoir attirer, de pouvoir donner de la gashmiut, de la matérialité. La viande, ça représentait la matérialité. Et la manne, c'est de la spiritualité. Du coup, Moshe Rabbeinu, lui, n'avait pas dans sa possibilité d'être mashpia, quelque chose de matériel qui était la viande. Il dit, c'est pour ça que les gens, ils ont l'habitude de donner des cadeaux ou de donner de l'argent de tzadikim. Pourquoi on donne de l'argent de tzadikim? Parce qu'à partir du moment où un tzadik, il a de la matérialité, on lui donne de l'argent, on lui donne des cadeaux, on lui donne de la richesse,
alors il a beaucoup plus de facilité pour être mashpia sur ses talmidim, pour être mashpia sur ses talmidim de la richesse. Il a dit, lui, Moshe Rabbeinu, comme il était que spiritualité, il n'avait pas de possibilité d'être mashpia de la viande, de leur donner de la viande. C'est pour ça qu'Akadosh Baruch Hu, il a dit à Moshe de ramener 70 anciens, 70 sages, pour que eux s'occupent d'être mashpia et de ramener cette viande. איך משה רבנו חילק 70 זקנים מעם ישראל ל-12 שבטים? הרי צריך שיש ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, 12 שבטים. איך אפשר לחלק 70 ל-12? רבי בנימין, אתם רואי חשבון, תחלקו 70 ל-12. הקנטון, תחלקו 70 ל-12. לא 6. אז איך נביא 5.5 זקנים מכל שבט? ואז אם יביאו 6 מזה ו5 מזה, יתחיל מחלוקת, עם ישראל תמיד רבים. אז איך יעשו? איך מחלקים 70 זקנים ל-12 שבטים? איך מחלקים את זה? איך אפשר לחלק את זה? אם יביאו מראובן 5, משמעון יביאו 6, ראובן יגידו למה ממני הביאו 5? אז איך מחלקים 70 ל-12? Donc la prochaine étape, c'était que Moshe Rabbeinu, il devait choisir les 70 anciens. Et du coup, le Rav pose une question, sachant qu'il y a 12 tribus. Comment Moshe Rabbeinu, il allait diviser les 70 anciens en prenant un nombre égal de personnes par tribu? Il dit, on ne peut pas diviser 70 par 12, ça ne fait pas un nombre entier. Donc du coup, il a dit, comment ça s'est passé? הגמרא מביאה מחלוקת תנא קמא ורבי שמעון בר יוחאי. תנא קמא זה חכמים ורבי שמעון בר יוחאי חולקים מה עשה משה רבנו. תנא קמא סוברים, חכמים סוברים שמשה רבנו הלך ואמר לבני ישראל כל שבט יביא 6 צדיקים. תעשו בחירות מה6 צדיקים של כל השבט, תביאו 6. ואז 6 כפול 12, 72. משה רבנו עשה 72 פתקים. ב-70 פתקים הוא כתב צדיק, זכה, זכה, זכה. בשתי פתקים השאיר 0, לא כתב כלום. הוא אומר תנא קמא מה עשה משה רבנו, אמר ל-72 זקנים, לכו תוציאו פתק. כל אחד מה שיצא אצלו, זה מה שהוא. אם 70 יצא זכאי, צדיק, אלה 70 זקנים. 2 שיצא נהיה חלק, הם יוצאים. אומרים תנא קמא, אלדד ומדד ישבו ואמרו, 2 אנשים פה עומדים להתבזות, אנחנו לא רוצים שאף אחד לא יתבזה. מה עשו? לא הוציאו את הפתק שלהם, השאירו את זה בקופסה. אז 2 שקיבלו דף ריק, לקחו עוד דף, ויצא זכאי שהם יהיו בעלי רוח הקודש. ואלדד ומדד נשארו במחנה, אלדד ומדד מתנבאים במחנה, לא לקחו את הפתק מהקופסה, בשביל לא לבייש אף אחד אחר. זה הדעת של תנא קמא. Alors, le Rav, donc, il dit que par rapport au partage, comment ça s'est passé, il dit c'est Machloket Tana Kama, donc c'est les Chachamim, et Rabbi Shimon Bar Yochai. Il dit que Tana Kama, il rapporte qu'en réalité, qu'est-ce qu'il a fait Moshe Rabbeinu? Il a fait, si on fait 6 fois 12, ça fait 72. Il a pris 72 morceaux de papier. Sur 70 morceaux de papier, il a écrit Tzadik. Et sur 2 morceaux de papier, il les a laissés vides. Il a dit voilà, vous allez tous tirer un morceau de papier. Celui qui tire un morceau de papier sur lequel il y aura écrit Tzadik, ben, il va faire partie de l'équipe des 70. Celui qui tire un morceau de papier vide, ben, il ne fait pas partie de l'équipe, ça sera Mina Shamaïm. Qu'est-ce qu'ils ont? Eldad ou Medad, ils étaient au courant de ce que Moshe avait fait. Eux, ils ont dit voilà, nous, pour pas qu'il y ait une personne qui ait honte, qu'est-ce qu'on décide de faire? On ne prendra pas de morceau de papier. Et du coup, ils n'ont pas pris le morceau de papier. Et les 2 personnes qui avaient pris le morceau de papier vide, ils ont pris un morceau de papier vide. Tout de suite après, ils ont repris un morceau de papier. Du coup, il y avait écrit Tzadik. Et personne n'a eu de bizayon. Il a dit, par ce mérite, Eldad ou Medad, Itnabou Amachane, ils ont eu le mérite de se retrouver dans le camp. Et du coup, ils avaient la prophétie. רבי בנימין הצדיק ורבי שמעון בר יוחאי חולק ואומר דעה אחרת. רבי שמעון בר יוחאי אומר שבכלל אלדד ומדד לא הלכו לבחירות האלה, לא הלכו לקופסה, נשארו במחנה, לא התקרבו לשם, ומכתחילה עשו רק 70 פתקים, וכל ה-70 האלה זכו. הם לא רצו לגרום שקר ולא רצו לגרום טעות לאף אחד. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. Rabbi Shimon Bar Yochai, lui, il dit qu'il n'y avait pas 72 morceaux de papier, il y en avait uniquement 70. Et déjà, a priori, Eldad et Medad, ils avaient décidé de ne pas aller prendre le morceau de papier pour pas qu'il y ait de problème, pour pas qu'il y ait de bisayon et pour pas qu'il y ait de mensonges. Donc ils ont décidé de se retirer
et ils sont restés complètement à l'écart pour que les 70 qui prennent le papier se retrouvent dans le kid. על פי היסוד הזה אפשר להבין ולומר, תנא קמא אומרים הלכו לקופסה ולא לקחו, רבי שמעון אומר לא הלכו בכלל לקופסה. בכל אופן הם עמדו והתנבאו. מאיפה התנבאו? מאיפה היה לאלדד ומדד את הכוח להתנבאות? אלא ידוע שכל אדם יש לו רב שמשפיע עליו, רוח הקודש, תורה, יראת שמיים, שהוא הרב שאופף אותו. ומהרב הזה אדם יונק את הכוח שלו, ברוחניות, בגשמיות, בברכה, משם הוא יונק את הכוח שלו. מתי שטוב לרב שלו, לנביא שלו, טוב לו. מתי שרע לרב שלו, רע לנביא שלו, רע לו. אלדד ומדד, כל ה-70 זקנים איפה קיבלו את הכוח שלהם? ממשה רבנו. אלדד ומדד לא נכנסו תחת המטריה של משה רבנו, אלא נשארו במחנה, ומשום שנשארו במחנה, היה להם את הכוח להביא נבואה כנגד משה, שמשה ימות ויהושע יכניס אותם. יהושע בן נון הבין את זה בתור כפירה במשה, ולכן אמר כלהם, מה פירוש כלהם? כמו שבלעם אמר, כלהם, לחלות אותם מעם ישראל חס ושלום. Alors le Rav, donc après qu'on ait vu ce point de discorde entre Tanna Kama et Rashbi, de savoir est-ce qu'il y avait 72 morceaux de papier ou bien s'il y en avait seulement 70, il dit, maintenant la question qu'on se pose c'est d'où Eldad et Medad, ils ont eu cette force d'avoir la prophétie. Comment ils ont pu avoir, d'où ils ont pu puiser cette prophétie? Alors le Rav il explique que en fonction du Rav sous lequel une personne elle se place, elle va pouvoir puiser des forces. Certains, ils vont puiser le roi HaKodesh, certains, ils vont puiser le bonheur, la richesse, n'importe, plein de choses. Comment on les puise? En fonction du Rav avec qui on se place, on arrive à puiser des forces. Et du coup, le Rav, il explique comme ça. Il dit que toutes les personnes qui étaient dans les 70, qui étaient en dessous de Moshe Rabbeinu, eux, ils puisaient leur force par Moshe Rabbeinu. Mais Eldad et Medad qui, eux, sont restés tout seuls dans le camp, donc eux en réalité ils puisaient plus de Moshe Rabbeinu, mais ils étaient comme, pas en opposition, mais ils étaient en face de Moshe Rabbeinu, et du coup ils avaient cette force de prophétie qu'avait lui aussi Moshe Rabbeinu. Et donc c'est pour ça que eux ils ont pu voir que Moshe Rabbeinu il allait partir, et que Yehoshua bin Nun il allait prendre la suite. Et c'est pour ça que, en réalité, il dit le Rav que Yehoshua bin Nun lui il a pris ça comme quelqu'un de, comme si c'était une kfira, c'était quelque chose de contre, à l'encontre de Moshe Rabbeinu quand ils ont dit ça, et c'est pour ça qu'il voulait complètement les dégager, qu'on les efface. Il a dit, et en réalité, eux, c'était pas quelque chose de mauvais, c'était simplement qu'ils n'étaient plus en dessous de Moshe Rabbeinu, mais ils étaient en face de lui et ils avaient réussi à puiser une force d'autre part qui leur permettait d'avoir une névoie. אז זה יסוד גדול, ולמה אלדד ומדד היו צריכים לחזור בגלגול של אותו שתי ימים שהיו אצל רבי הקדוש, משום שבכל אופן הם היו צריכים לעשות תיקון על משהו שהיה פגם בדיבור כלפי הכבוד של משה רבנו. משה ימות, איך אתה מדבר? כלפי ראיה נמנע משה רבנו. אדם שיש לו כוח לדבר על צדיקים, אדם שחושב שיש לו היתר והוא מבין לדבר על דברים קדושים, כאלה דברים היו צריכים גם אלדד ומדד הנביאים הגדולים, הצדיקים הקדושים, לחזור בגלגול אל מין 24 שנים. כי מי יכול לדבר על ראיה מימנה? מי יכול לדבר על צדיק? גם מחשבה על צדיק נפגעים ממנה. Alors, le Rav demande alors maintenant qu'on voit que Eldad et Medad finalement ils ont juste eu le mérite d'avoir une prophétie et qu'ils méritaient d'avoir cette prophétie. Comment c'est possible qu'ils aient eu besoin de revenir en Gilgoul et d'être pendant plus de 20 ans élèves de Rabbi Yehuda Hanassi et sourds et muets? Alors il dit, en réalité, eux, qu'est-ce qu'ils ont dit? Ils ont dit, tout le monde à ce moment-là croyait en Moshe Rabbeinu. Et ils ont dit, Moshe Rabbeinu, il est niftar, il est décédé. Il a dit que Moshe Rabbeinu, c'est Raya Memna, c'était lui le Rav de tout le Ham Israël. Il a dit qu'une personne qui peut se permettre et qui pense qu'il a le droit de parler sur les tzadikim, alors à ce moment-là, c'est sûr que cette personne, il y a un défaut dans sa façon de se comporter. Et c'est pour cela que même Eldad ou Medad, même s'ils avaient eu cette prophétie à partir du moment où ils se sont sentis le droit de parler sur Moshe Rabbeinu, qui était le plus grand
prophètes de tout le peuple d'Israël, à ce moment-là, ils étaient obligés de revenir pour être métaken, pour réparer le fait qu'ils aient pu parler et ils aient pu éventualiser la possibilité de parler sur Moshe Rabbeinu. ובעזרת השם נמשיך על פי היסוד הזה ונבהר ונאמר, מתי שיש בן אדם נמצא בעיר ועושה עבירה, או עושה משהו לא טוב, או מדבר לשון הרע, או עושה דבר לא טוב, צריך לדעת יסוד גדול. לא רק הוא יענש, לא רק המשפחה שלו תענש, אלא כל מי שסביבו ולא הוכיח אותו והשתיק אותו, גם הוא יענש. Et du coup, le Rav dit qu'il veut continuer par rapport sur un autre principe désormais. Il dit quand une personne, elle se trouve dans une ville et que cette personne, elle fait une avéra, elle fait une faute et que tous les gens qui sont autour, ils la laissent faire cette faute et personne ne la rappelle à l'ordre, il dit qu'il n'y a pas seulement la personne qui a fait la faute qui va payer et qui va recevoir une punition, mais toutes les personnes qui sont autour et qui n'auront pas réagi à la faute que cette personne elle a faite, eux aussi, ils vont recevoir une punition. ונראה ראיה מפרשת השבוע. פרשת השבוע פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמותי מעט בני ישראל ולא כיליתי וכולי, לכן אמור לו אינני נותן לו בריתי שלום. אומרת הגמרא, בזמן שבני ישראל חטאו עם המדייניות וזמרי בן סלו עשה את העבירה עם אותה מדיינית, באותו רגע הקדוש ברוך הוא ולא כיליתי רצה לחלות, לגמור, למחוק את כל עם ישראל מהעולם. הקדוש ברוך הוא לא רצה להשאיר את עם ישראל. ופנחס בן אלעזר בא, כינה את הכינה שלו לשם, ודקר ברומח את המדייני ואת זמרי בן סלו, וככה הציל את עם ישראל מכליה. צריך להקשות. הרבה אנשים עושים עבירות, אבל למה הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את כל בני ישראל, לא להשאיר כלום מעם ישראל, להרוג את כל עם ישראל, משבט ראובן עד שבט בנימין, לא להשאיר כלום, בגלל שזמרי עשה עבירה? אחד רשע, בשביל מה כולם צריכים להיענש? אחד יעשה עבירה וכל העדה כולה תיעלם מן העולם, חס ושלום? איך אפשר להבין את זה? אז להעניש את זמרי, להעניש את אשתו, להעניש את הילדים שלו. למה כל עם ישראל צריכים להענש על זה שזמרי עשה עבירה? Le Rav, il rapporte dans la paracha ce qui est écrit Pinchas ben Elazar ben Aaron HaKohen, Eshiv et Chamatim al ben Israël. Et du coup, il dit comme quoi Pinchas, qu'est-ce qu'il a fait? Il a pris sa lance et il a tué Zimri ben Salou et la Midianite, ce maasé, cet acte qui est héroïque, qui est connu. Et donc, il a vengé la vengeance d'Akadosh Baruch Hu quand il a fait ça et il a montré à tout le monde comme quoi il avait fait cet acte de tuer Zimri avec la Midianite. Et là-bas, à la fin du passage qui est écrit Velo chiliti et Bnei Israël, Akadosh Baruch Hu, il dit comme quoi il n'a pas effacé, il n'a pas exterminé tout le peuple d'Israël. Pourquoi? Par le mérite de ce qu'a fait Pinchas en tuant Zimri ben Salou et la Midianite. Alors le Rav il dit, je comprends pas. Il y a Zimri ben Salou, il est parti avec une Midianite. Ok, Pinchas ben Elazar, il l'a tué, mais s'il ne l'avait pas tué, pourquoi tout le peuple d'Israël il aurait dû être exterminé? Pourtant, il y a seulement une personne qui est partie avec une Midianite. Pourquoi tout le peuple d'Israël, Akadosh Baruch Hu, il aurait voulu l'exterminer si Pinchas ne l'avait pas vengé en tuant Zimri ben Salou et la Midianite? אז אפשר לפרש ולומר יסוד עצום. מתי שבן אדם עושה עבירה, יש לנו מצווה בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. מתי שרואים יהודי גונב, משקר, מדבר לשון הרע, עושה עבירה, כל אחד אסור לשמוע, אסור לראות, צריך להוכיח אותו, להגיד לו תשתוק, לעצור אותו. כי אם אתה לא עוצר אותו, הוא ממשיך וממשיך ומספר סיפור, הוא רואה שכבר זה לא מעניין, הוא מרים את הסיפור יותר ויותר ויותר, ואז אתה גורם חורבן בעם ישראל. אז אתה שמדבר, לא רק אתה רשע, גם מי ששומע גם הוא רשע, ועוד אחד שומע גם הוא רשע. אז לכן מתי שאחד עושה עבירה, כולם שותפים שלו. השומעים, כולם שותפים. ואם אתה לא עוצר ומוכיח, אתה שותף. מתי שפנחס זמרי חטא עם אותה מדיינית, כל עם ישראל ראו ושתקו. כולם אמרו לו, יודעים, כן יודעים, מותר לו, אסור לו. גם משה התחתן עם מדיינית. כל אחד עמד והצדיק את עצמו, כל אחד אמר, אני רוצה להיות בצד, לא רוצה בעיות. הקדוש ברוך הוא אמר, איפה הוכח תוכיח את עמיתך? אתם מדברים על צדיק, על משה רבנו, וכולם שותקים. הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את עם ישראל. אבל מתי שפנחס קינה והרג את זמרי בן סלו,
ואת המדיינית, בכולם התחיל לכנס חרטה בלב, אולי אנחנו לא בסדר, היינו צריכים להוכיח. פנחס בן אלעזר ולא חיליתי את עם ישראל בקנאותו, בקנאותו. הקינה שפנחס קינה נכנס בלב של כולם לעשות חרטה ותשובה. למה לא הוכיחו את פנחס, את זמרי? אז התשובה שכולם עשו בליבם, זה עצר את אחרון אף של הקדוש ברוך הוא. ופה רואים לי סוד גדול. אתה רואה את החבר שלך גונב, אתה רואה את החבר שלך משקר, אתה רואה את החבר שלך מחלל שבת, אתה רואה את החבר שלך עושה מעשה לא טוב, אתה חייב להוכיח אותו, לומר לו תעצור. גם בדברי נועם לא צריך לריב, לשון רכה תשבר גרם, בכבוד, בדיבור יפה, להוכיח אדם שעובר על התורה הקדושה. ומתי שאדם מוכיח את האדם השני, ולא תישא עליו חטא, הוא לא נהיה שותף שלו בעבירה. אבל מתי שאדם רואה אדם עושה עבירות ושותק, הוא נותן לו כוח לעשות עבירות. פנחס, כל עם ישראל שתקו, הקדוש ברוך הוא רצה לחלות אותם. לא רק עונש של זמרי, אלא כל עם ישראל היו שותפים איתו. מתי שפנחס הרג את זמרי, וכולם ראו והתחרטו, החרטה גרמה להם שהקדוש ברוך הוא יציל אותם, לא להענש כמו זמרי. Donc le Rav, pour répondre à cette question, il a rapporté ce qui est écrit au frère Tocher et Amitecha, Velotissar à la frette. Si un Ben Israël voit un autre juif qui est en train de faire une faute, alors il a l'obligation d'aller et de lui faire une remontrance par rapport à la Avera qu'il a faite. Sinon, s'il le laisse dans sa Avera, alors à ce moment-là, c'est comme si lui-même, il avait fait la Avera que la personne qu'il avait vue. Donc pour revenir à notre cas, il dit comme Pinchas Ben Elazar, il est parti et il a tué Zimri Ben Salou et la Midianite, et il les a transpercés avec la lance. Et il a brandi cette lance avec les deux personnes. Qu'est-ce qui s'est passé en réalité? Il dit à ce moment-là, dans le cœur de tout le Ham Israël, il y a eu un regret, un sentiment de regret, un sentiment de tchouva par rapport au fait qu'ils n'étaient pas eux-mêmes allés voir Zimri Ben Salou pour lui faire cette remontrance par rapport à la Avera qu'il avait faite. Et aussi, par rapport à ils ont eu un sentiment aussi de regret par rapport à cette Avera qu'il avait faite lui-même. Et donc à ce moment-là, par le mérite de ce qu'il a fait, Pinchas, et qu'il ait brandi vraiment cette lance et qu'il ait montré à tout le monde qu'il avait vengé à Kadosh Baruch Hu de cette Avera qu'avait fait Zimri Ben Salou, à ce moment-là, tout le Ham Israël, à ce moment-là, eux aussi, ils ont fait tchouva de ne pas avoir eu de réaction par rapport à ce qu'il avait fait. Et c'est seulement donc par le mérite de ce que Pinchas il avait fait que tout le Ham Israël il a pu être sauvé. Parce que s'il avait juste tué dans son coin, que le Ham Israël il n'était pas revenu, il n'avait pas fait de tchouva, alors ça n'aurait pas été la même chose et ils seraient restés en danger. Mais parce que eux-mêmes ils ont tous eu ce sentiment de tchouva quand ils ont vu Pinchas tuer Zimri Ben Salou et la Midianite, alors à ce moment-là ça les a sauvés. Il a dit le Rav, c'est pour ça que chaque personne, quand on voit une personne qui tue la chanara, une personne qui vole, une personne qui ment, une personne qui tue, une personne qui se comporte mal, on a le devoir d'aller le voir. Et il a dit Bédar Kenoam, il a dit la chanara rakat et shaver garem, que c'est quand on parle doucement et gentiment avec les gens qu'on a la force de casser des frontières. Et donc il dit que chaque personne, quand on voit une personne qui fait une avéra, il faut aller lui parler gentiment. C'est un devoir, c'est une obligation. מישהו רוצה לשאול משהו רבי ליאון? רבי יאיר צדיק רוצה לשאול משהו? רבי אבנר? מי הרב הצדיק הזה? אז הרב מיקאל, הרב של השכונה. ברוך הבא צדיק, ברוך הבא צדיק, ברוך הבא. רבי דוד כהן, הוא רב שלי שפה. איפה הוא גר? בסרסל. אתה אדם תאיר פניו. ברוך השם. יש שלומי, הבן של הרב אלחדד. שהוא הביא את הספרים, הבן שלו שלומי. תדעו שאנחנו מכבדים הרבה את המשפחה הרמה שלכם. תודה רבה. ברוך הבא, ברוך הבא, ברוך הבא. לאבא היה חיבה גדולה לכבוד הרב. אתם משפחה רמה, משפחה רמה. עכשיו לכבוד לעילוי נשמת מור אביכם, נשאל שאלה ששאלנו בשבת ברבת. אדם שיש לו תרנגול חי, וחתך לו את הקרבולת.
האם התרנגול נהיה טרפה או לא? חתכנו את הקרבולת, האם זה נהיה טרפה או לא? כתוב בדרכי משה, שאם רוצים לדעת אם בהמה יש לה, אם תרנגול ברווז יש לו שבר באיברים הפנימיים ואז הוא טרפה, לזרוק אותו במים. אם הוא שוחה נגד המים, זה סימן שאם תשחט אותו, תבדוק בפנים, תראה שהוא טהור. זה לא סימן להלכה, רק לבדוק. אם הוא נסחף עם המים, תדע שבפנים יש לו בעיה באיברים, הוא פסול. אבל קרבולת של תרנגול שחתכו אותה, האם אדם, התרנגול נהיה טרפה, אסור לשחוט אותה, נהיה טרפה, או שזה לא טרפה? Le Rabbi, il a dit que Leilou Nishmat, le papa du Rav, il va, Rav El-Haddad, il va continuer les livrets Torah, il va poser une question. הוא נפטר במרוקו, כן? כן. צדיק, כיבדנו אותו ואהבנו אותו מאוד מאוד. Donc le Rabbi, il a posé une question qu'il a posée ce Shabbat à table. C'est une question par rapport à une poule. Si une poule, on lui a coupé, comment on dit là, c'est la crête. Ah, c'est ça. On lui a coupé la crête. Alors le Rabbi demande, est-ce que cette poule, on peut encore la manger avec Shira, si après on lui fait la shrita bien sûr, ou bien elle est très fin et on peut plus la manger. Alors il a rapporté le Darkei Moshe qui dit que si on veut savoir si une bête, elle est très fin, c'est-à-dire que son intérieur, il est cachère ou il est taref, comment on fait? On prend la bête et on la jette dans l'eau. Si elle se laisse aller dans avec le courant de l'eau, donc ça veut dire que la bête elle est très forte. Par contre, si la bête elle va à l'encontre du courant, donc ça veut dire qu'elle était kshera. Donc il repose la question, il dit d'après vous, est-ce que une poule à laquelle on a coupé la crête, elle est très forte ou non? נו צדיקים, אני רוצה לענות רבי אליהו. לא מתה מזה. אבל טרפה? אחרי זמן לא מתה. נאמר אם אדם חותך אצבע של תרנגול, היא טרפה או לא? על מה ההבדל בין האצבע לבין קרבולת? מי רוצה צדיקים לענות? רב כהן לדיסי, si on l'oublie d'un mot. רבי דוד צדיק כהן, מה רצינו? מה צדיק? מה שיש לה תרנגולת על הראש. כן. מחייבר של ה... אבל מה הבעיה עם הקרבולת? יש בעיה אחרת. הגמרא אומרת, וככה רבותינו אומרים, שתרנגול שמוריד ממנו את הקרבולת, הוא יותר לא יכול ללדת ילדים. לא יכול להיות עם תרנגולת ולהוציא ביצים. אין. אם אין לו קרבולת, הקרבולת זה מסרס אותו. אז עכשיו שהוא ראה את הקרבולת, התרנגולת, היא נהיית מסורסת. ואם נהיית מסורסת, יש דין אחר שזה דבר מסורס. אם מותר בזה שעשית אותה מסורסת, לשחוט. זה נהיה מסורס. אז כבר היא לא יכולה ללדת, היא לא יכולה להיות עם תרנגולת, להביא ביצים, לא יכולה כלום. זהו, ברגע שהורידו את התרנגולת, את הקרבולת נגמר. אז אולי מטעם זה יהיה אסור וזה יהיה טרפה. תחשבו צדיק. Alors le Rav, il a rapporté que quand on enlève la crête à une poule, à partir de ce moment-là, c'est comme si on la stérilise. Elle ne peut plus avoir elle ne peut plus pondre d'œufs, elle ne peut plus avoir ouais, elle ne peut plus sortir de pondre. Donc du coup, à partir de ce moment-là, il dit, quand on coupe cette crête, vraiment la poule elle est stérilisée. Et du coup, à partir de ce moment-là, il dit qu'à partir de si quand on coupe la crête, la poule elle est stérilisée, אז היא טרפה. לא טרפה, אנחנו עוד בשאלה רבי בנימין. Donc du coup, il te demande, est-ce que si elle est stérilisée, elle est tréfa ou non? רבי דוד כהן הצדיק, אז תדעו, על פי ההלכה, היא לא טרפה. למה? כי הקרבולת שמורידים לה, זה לא סרסור אותה, אלא ברגע שאין לתרנגולת קרבולת, אז אין לה ביטחון עצמי להיות עם תרנגולת, לא סירס אותה כמו דבר שמסרסים, לא, אלא רק הביטחון עצמי ירד לתרנגול, ויותר לא יהיה עם תרנגולת ללדת ביצים. אז זה לא דבר במכוון, איזה גרמה, לא עשית כלום, רק זה נגרם שיותר לא תהיה. אז זה מותר והתרנגולת לא טרפה.
Alors, le Rav il a dit qu'en réalité, c'est pas que à partir du moment où on coupe la crête, la poule elle devient automatiquement stérile. En réalité, il dit que c'est juste que la poule elle perd, c'est dans son subconscient, elle perd la force et le courage et la confiance en soi qui lui permet de pouvoir pondre des œufs. Et donc il dit que finalement, c'est pas quelque chose de biologique où on lui a enlevé un membre qui fait qu'elle ne peut plus avoir de plus pondre d'œufs, mais en revanche, c'est juste une conséquence psychologique du fait qu'on lui a coupé cette crête, et donc לא סירוס, אלא פסיכולוגי. בפסיכולוגים קרה משהו, זה לא פוסל את זה בהלכה. Et donc il dit que ça n'interdit pas, et la bête, donc la poule ne sera pas très fin, elle sera cachère. כי נאמר, עכשיו היא סירסת אותה, אז אולי זה נהיה טרף. לא, אז זה לא נקרא סירוס, אלא זה נקרא שאתה גרמת בדבר שהורדת את הקרבולת, זה לא כמו שהורדת נוצה או כמו שכך, זה לא נקרא דבר שפגמת בעבר פנימי של הבהמה, של העוף שעושה את זה טרפה. שאלה אם זה מותר לעשות את זה לכתחילה. עכשיו מתחיל השאלות של צרפת. שאלה אם זה מותר לעשות את זה לכתחילה. תדעו צדיקים, חס ושלום לא אתם, כללי. מתי שאתה שואל אדם אינטלקטואל שאלה, 100 שאלות אתה שואל, הוא יענה לך שתי תשובות, ו-98% יגיד אני לא יודע. מתי שאתה שואל אדם מדומיין, שתי שאלות, הוא יענה לך 98 תשובות. זה ההבדל בין אינטלקטואל לבין מדומיין. בצרפת כולם מדומיינים. Il a dit il y a une différence entre quelqu'un d'intellectuel et quelqu'un qui a une très grande imagination. Il a dit une personne intellectuelle, tu lui poses 100 questions et il va pouvoir te répondre sur 100 questions, il va pouvoir te répondre seulement sur 2 de ces questions parmi les 100. Il a dit par contre quelqu'un qui a une grande imagination, lui on va pouvoir lui poser 2 questions et il va pouvoir vous répondre sans réponse. Il a dit en France, c'est des pros de l'imagination et ça צריכים הרבה לקלף, הרבה לכלוך בצרפת. Il a dit il faut beaucoup nettoyer parce qu'il y a beaucoup de saleté. Il faut, comment on dit, décrasser. Garbage. כן צדיק, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד, כן? השאלה אני אומר, אם זה לא נקרא סירוס, זאת אומרת שזה יהיה מותר לעשות את זה לכתחילה. היא לסרס בהמה, אבל יש פה צדיק צער, עניין של צער לא, בעלי חוץ חיים. מצער בעלי חיים, אני לא מדבר... ישיר, לא. אם לא עשית כלום, זה גרמה. זה גרמה, זה זה גרמה. מותר. זה גרמה. זה גרמה, ישיר לא עשית כלום. לא פעלת כלום בדבר. זה כמו כושר גרעין. מה צדיק? זה כמו? וכושר גרעין שלא עסקו באישה, אותו דבר? כמו? כוס של עיקרין שלא עסקו באישה. כוס של עיקרין. כוס כוס של עיקרין. של עיקרין. כוס של עיקרין, כן, כוס של עיקרין, שלא עסקו כן. באישה. אישה בכלל לא מצווה בפריה ורבייה, האיש מצווה. אבל אסור לסרס. זה כי אתה נכנס בעניינים של הקדוש ברוך הוא, כמו שיש שאלה בהלכה. אנחנו לא אומרים את זה למסקנה להלכה, אנחנו רק אומרים אבא אמינא, דיון בהלכתי. כהן אסור לו להתאמות. אדם שהוא כהן אסור לו להתאמות. למי כן נטמא? לשבע קרובים. אשתו, כך 7 קרובים. אדם שהוא כהן, שאשתו חס ושלום הייתה חולה בסרטן הרחם והורידו לה את הרחם, או עבר החד מהגוף, ועכשיו היא נפטרה, מותר לו להתאמות אליה? שאלה בהלכה. כהן, שאשתו הייתה בהיריון בחודש רביעי, פתאום היא אומרת לו, נפל הוולד. הוא אסור לכהן להיות איפה שיש ולד, צריך לברוח מהבית או מותר להישאר? מצד אחד, אין לו צורה של גוף, ורק מתי שיש צורה של גוף, זה רק 3 חודשים או כמה, אז חייבים. מצד שני, זה מת, זה נפל. אז מותר לכהן להתאמות או לא? אותו דבר. מצד אחד לכהן מותר להתאמות דווקא לאישה שהיא שלמה. פה כבר יצא חלק, מותר לו להתאמות או לא? בבנימין. Le Rav il a posé une question, il dit par exemple par rapport à un Kohen. Le Kohen, il a le droit de se rendre impur seulement pour les 7 proches, d'accord? Le père, la mère, la femme, les frères, les sœurs. Maintenant, il pose une question. Il dit un Kohen, il est marié avec une femme. Cette femme, elle était enceinte et Barminan, elle perd le bébé. ורבי בנימין, מצד שני גם כהן שהוא פצוע דקה או נזק בגוף, הוא כבר לא כהן. זה לא כביכול רק לאישה, גם הכהן.
du coup, il dit aussi il dit même le Cohen lui aussi a une autre problématique, c'est que si par exemple un Cohen il se fait amputer d'un doigt ou une chose, il a un autre défaut dans son corps, alors à ce moment-là, lui aussi il n'est pas Cohen. Mais la question qu'il a posée, c'est si la femme, elle était enceinte et au bout de 4 mois, elle perd le fœtus, donc il demande est-ce que le Cohen il peut rester à côté d'elle. Normalement, ça ne fait pas partie des Sheva Kroim, des 7 proches. Est-ce qu'il a le droit de rester dans la maison? אשתו כן, היא מקודשת. כמו שיש שאלה בקובץ שיעורים רבי חנן וסרמן, אליהו הנביא על השמיים בבשרה. אחרי שאליהו עלה על השמיים בבשרה, האם מותר להתחתן עם אשתו? האם היא אלמנה או שהיא לא אלמנה? מה הדין של אשתו של אליהו הנביא? זו שאלה גדולה בהלכה. מצד שני, אחד הוא לא מת. מתי אדם נקרא מת? אבל ישחי אומר רק אחרי שמכסים בחול. גם אדם שמת שהוא בארון קירור הוא לא נקרא מת עוד. הירושה שלו עוד לא ירושה, הדברים עוד לא כלום, עד שלא מכסים באדמה וכיפר אדמת עמו, יש לזה עוד פתח שאולי יקום. ברגע שמכסים, מכסים. אז אשתו של אליהו הנביא, לפני שלא יודעים, הוא לא נקבר, לא כלום, הוא עלה השמיים בבשרה, אשתי, איש אלמנה, מה בדיוק הגדר שלה? רבי חנן וסרמן שואל. Le rabbi pose une autre question. Il dit que Rabbi Hanan Wasserman il pose une question. La question c'est de savoir par exemple quand Eliyahu Hanavi, admettons qu'il était marié. Si Eliyahu Hanavi n'a pas été enterré, du coup quand il est monté au ciel, est-ce que sa femme elle est considérée comme une veuve ou bien elle n'est pas considérée comme une veuve? Est-ce que sa femme elle a le droit de se remarier ou elle n'a pas le droit de se remarier? Parce que normalement, Al-Pi Halacha, il a dit on considère que la personne elle est décédée une fois qu'elle a été recouverte par le sable. Mais Eliyahu Hanavi lui il est monté au ciel. Du coup, il n'a pas été recouvert par le sable. Donc, du coup, sa femme, elle avait le droit de se remarier ou non? C'est quoi son dîme? nous צדיקים. האישה הזאת, אליהו צדיק. האישה הזאת לא נעשית חללה אם מפסידה הרחם למשל. הוא לא נעשית חללה. חללה באופן שהתחתנה באיש היה אסור לה להתחתן איתו. חסר עבר, אבל היא לא חללה כשאסור לו להתחתן איתה ולטמות עליה. רבי אליהו זה לא פשוט בהלכה. כן. רבי אליהו זה דיון מלכתי שהוא לא פשוט. כן. ולענות תשובות כלליות כך, אנחנו לא, אין תשובות כלליות. כל אחד שישאל את הרב שלו, את הרב שמכיר אותו, שיודע לענות תשובות כלליות, לא. בעניין אליהו הנביא, נסתם תהיה אסורה. כמו שרבי הקדוש הלך לאשתו של רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי שרוצה להתחתן איתה אחרי שרבי אלעזר נפטר, היא אמרה לו לא. שרביט שהשתמש בו מלך לא השתמש בו אידיוט. מי רוצה צדיקים לומר הוא דבר? הרב אמר זה נפל, האישה בהיריון זה נפל הוא אמר. מצד אחד יש בעיה גם בהלכה כי הוא לא בן שלו. כי הוא עוד לא הגיע, הוא בן שלו, אבל הוא עוד לא הגיע לסידור האיברים. כמו שיש בהלכה עניין שאפשר לפני 30 יום מותר לעשות הפלה או אסור, או מה המשקל של הפלה לפני 30 יום. שיש על זה דיון הלכתי, ודאי אסור לעשות הפלה, לא כלום, אבל יש על זה דיון הלכתי מהדין של הפלה. למשל, יש שאלה בהלכה. ממזר, שאישה יודעים שהיא בהיריון וממזר, לפני 30 יום, האם מותר לעשות הפלה, בשביל שלא ייוולד ממזר בעם ישראל. כי אין דבר מעוות לא יכול לתקון זה ממזר. האם מותר לעשות הפלה אישה לפני 30 יום על ממזר? Laura lui pose une question, il dit par exemple un mamzer. Est-ce qu'une personne qui est enceinte d'un mamzer, on aurait le droit de lui permettre de faire un avortement 30 jours avant, à moins de 30 jours après la conception? Est-ce qu'elle aurait le droit de faire un avortement? רבי בנימין, זה שאלות הלכתיות לא פשוטות, שאלות הלכתיות לא פשוטות. זה דברים שכל אדם צריך ללכת לרב שלו, שתלמיד חכם, ירא שמיים, וכל רב יש כמו רופא. יש רב שהוא רופא לב, יש רב שהוא רופא כליות, יש רב שהוא כל רב מומחה למשהו. אתה לא יכול ללכת לרב שהוא רב שנותן דרשות של מוסר, שיפסוק לך בשולחן ערוך. צריך רב שיודע שולחן ערוך. ואתה לא יכול ללכת לרב, כל רב יש לו את ההתמחות שלו, זה לב, זה כליה, יש רבנים גדולים שהם, הכל יש בהם. אבל אדם צריך לדעת כל שאלה איך לשאול. כי 50% מהתשובה זה השאלה ששואלים אותה.
Le Rav il dit, bon, toutes les questions qu'il a posées, c'est des questions qui sont très compliquées et que chacun doit partir chez son Rav pour poser sa question maintenant. Il a dit qu'il faut faire très attention. Quand on pose une question à un Rav, il a dit que les Ravs, c'est comme les Rabbanim, c'est comme des docteurs. Comme vous avez un docteur qui va être spécialisé dans le cœur, l'autre qui va être spécialisé en neurologue, l'autre qui va être radiologue, il a dit, un Rav, c'est la même chose. Le Rav, chacun a une spécialité. Un, il va être spécialiste dans la halakha, un, il va être spécialiste dans les drachot. Il a dit, on ne peut pas aller poser des questions de halakha à un Rav qui fait que des drachot du matin au soir. Il a dit, après, c'est sûr qu'il y a des rabbanim qui sont exceptionnellement grands, exceptionnellement élevés, qui, eux, peuvent répondre à toutes les questions. Mais sinon, il faut faire très attention à la personne à qui on pose la she'ela. Et il dit que, aussi, il faut faire extrêmement attention quand on pose la question. Parce qu'en fonction de la façon dont on pose la question, on va recevoir la réponse du Rav. 50% de la réponse, elle est dans la question, dans la façon dont on pose la question. Il a dit qu'il faut faire extrêmement attention à la façon dont on pose la question. מי צדיקים רוצה לומר דבר? אני רוצה לשאול שאלה. כן, צדיק רבי אבנר. אני רוצה לשאול שאלה. בצרפתית, comme ça tu dis. Ok. Moi j'ai une question. Des personnes qui viennent voir un tzaddik pour demander une bracha, Oui. ils espèrent une réponse. Pourquoi des fois la bracha, qu'un homme il a un problème, qu'il est malade ou n'importe quoi, qu'il a des problèmes financiers, pourquoi lorsqu'il va voir un rab, des fois c'est accepté et pourquoi des fois c'est pas accepté? Est-ce que ça dépend de l'agissement, du comportement de la personne qui va voir par la suite, ou c'est juste par rapport à la bracha, des fois ça rentre pas, et ça dépend de quoi? הבנו את השאלה. כן. C'est une question claire, parce que moi אי אפשר לא להבין את השפה הזו, זו שפה שעושה בראש כאבו. רבי בנימין יגידו שיחזיקו טוב טוב את הראש, נענה תשובה חזקה. Il a dit concentrez-vous, il va donner une réponse très forte. רבי בנימין יאמרו להם, היה רב שנכנס לשולחן, לכיתה, עם כוס, מלא במים, יין, מים. הוא שאל את התלמידים כמה גרם יש פה, כמה ליטר, כמה מים יש פה. אחד אמר 200 cc, 200 מיליגרם, 200, אחד אמר 250, כל אחד אמר להם הרב לא. הכובד של הכוס הוא על פי כמה זמן שאתה מחזיק אותו. אם אתה מחזיק אותו דקה, זה לא של כבד. שעה יותר כבד. חצי יום יותר קשה. יום שלם היד משתתקת. אז המשקל והכובד שיש בתוך כוס, בתוך כל בקבוק, הוא על פי כמה שאתה מחזיק אותו, לא על פי המשקל שהוא שוקל. Il a dit, une fois il y a un rab qui rentrait avec un verre dans une classe et il a posé la question à ses élèves et il leur a demandé combien pèse ce verre. Et du coup, les élèves ils ont commencé à donner des réponses. Il y en a un qui a dit 200 grammes, l'autre il a dit 250 grammes. Chacun a donné sa réponse. Et après, il y a un élève qui est intervenu, il a dit le poids du verre, il dépend de combien de temps tu as tenu le verre. Si tu le tiens depuis 5 secondes, le verre il paraît très léger. Si tu le tiens depuis 20 minutes, il paraît déjà un peu plus lourd. Si tu le tiens depuis 1 heure, 2 heures ou 10 heures, alors là, le verre, il devient beaucoup plus lourd. Il dit le poids, cet élève a dit à son âme, le poids du verre, il dépend du temps, de combien de temps tu as tenu ce verre. רבי בנימין הצדיק, על פי זה אפשר לומר, שתי אנשים רבים, בעל ואישה רבים, שותפים רבים, אם הריב הזה הקשה ביותר בעולם, אבל דקה ונגמר, אז הריב קשה, הכל אבל דקה ונגמר. אם הריב הזה קטן אבל ארוך, שנה לא מדברים, חצי שנה לא מדברים, אז זה ארוך, זה יותר כבד. ריב יכול להיות הכי גדול בעולם, אבל 10 דקות ונגמר. מה יותר קשה 10 דקות? אש גדול ונגמר, או שנה שלמה אש קטן ולא נגמר. אש קטן, שנה שלמה ולא נגמר, זה יותר קשה מאש של רגע אחד, נדלק ונכבה. Alors le Rav, il pose une question, il dit, quand deux personnes se disputent, qu'est-ce qui est plus grave? 2 personnes qui se disputent, mais une dispute vraiment grave, mais qui dure un très court temps, par exemple 5 minutes, ou bien une dispute qui n'a pas de gravité exceptionnelle, il a imagé ça en disant un petit feu, mais qui dure très longtemps. Il a dit c'est quoi qui est plus grave? Une personne qui se dispute pendant 1 an, mais c'est un feu qui est un feu doux, ou bien un feu énorme, mais le temps de 5 minutes,
et un temps très court. Il a dit c'est un petit feu, un feu doux, mais qui se prolonge sur une longue durée. Ça, c'est beaucoup plus grave. הסבתא שלי הצדיקה, אשתו של רבי משה אהרון פינטו, הייתה אומרת, יותר טוב להוציא את כל השערות בבת אחת מלהוציא שערה שערה. לפעמים יותר טוב בעיה אחת גדולה פעם אחת ולגמור, מאשר לסחוב בעיה שנים. Il a dit que sa grand-mère, la femme de Rabbi Moshe Aaron Pinto, elle disait qu'il est plus facile d'enlever tous les cheveux d'un coup que d'enlever un cheveu par un cheveu. Il a dit qu'il vaut mieux un grand problème d'un coup, one shot, que plusieurs petits problèmes. C'est beaucoup plus dur à supporter. ככה גם בכל עניין בחיים. מה יותר טוב? צדקה. מה יותר טוב לתת $1,000,000 פעם אחת או $100,000 10 פעמים? 10 פעמים $100,000, 10 פעמים אדם שמח מאוד. $1,000,000 שמח פעם אחת. Il a dit c'est la même chose dans la tzedaka. Qu'est-ce qui est préférable? De donner en une fois $1,000,000 ou de donner 10 fois $100,000. Si tu donnes une fois $1,000,000, bon, tu as de la satisfaction au moment où tu as donné le million, mais après ça passe. Par contre, si tu donnes 10 fois $100,000, à chaque fois que tu donnes $100,000, tu as une certaine satisfaction et tu as un bonheur. בעניין של צדיקים, של ברכות, אחד חולה, אחד צריך, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא עושה ניסיון לאדם באמונה. 100 פעמים מברכים אותו, התפילה לא התקבלה. אבל מה? הוא לא נשבר. אז מתי שיהיה לו בעיה גדולה שבאמת הוא צריך ישועה, הקדוש ברוך הוא ייקח את 100 תפילות שהתפללו עליו ולא, ונשאר לו אמונה, ושם יפתור לו את הבעיה. אז כל הברכות האלה הם רק ניסיון בשביל להתחזק לבעיה הגדולה ששם היא תיפטר. Alors le Rav il dit, quand une personne elle demande des brachot à un Rav, des fois c'est des petits problèmes et du coup il a mal à la tête ou il a la grippe ou il a rien du tout et du coup il a que des petits problèmes, donc le Rav lui donne des brachot et en réalité dans les cieux ces brachot elles sont stockées, on les met de côté et au moment où la personne elle avait demandé 100 fois des brachot pour des petits problèmes où il a l'impression qu'on lui a pas répondu. En réalité, quand il va avoir un vrai problème, à ce moment-là, le Rav va lui donner une bracha. Toutes les 100 brachot qui ont été stockées pendant les petits problèmes avant, à ce moment-là, elles vont toutes se concentrer pour le grand problème. Et à ce moment-là, il va avoir une yeshua par rapport à la dernière bracha où il avait besoin d'une vraie bracha. רבי בנימין, וככה אצל רשע, רואים רשע וטוב לו, הרשע ועושה רע וכלום לא קורה. ואדם אומר, איך רשע וטוב לו? אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו מכה כל כך קשה, שהוא אוסף כל כך הרבה רע, שמכה אחת לא נשאר בו כלום. Il dit le Rav, des fois on voit quelqu'un de mauvais, quelqu'un qui nous a fait du mal, et on voit qu'il est en train de danser, tout se passe bien pour lui, et ça nous met mal, on n'arrive pas à comprendre. Le Rav il a dit attends, la personne elle est en train de rassembler, d'amasser tout le mauvais qu'il fait autour de lui, et à un moment tu vas le voir se prendre une tannée et il va jamais s'en remettre. רבי אבנר, טוב, מי רוצה צדיקים עוד לשאול לומר? Quelqu'un d'autre veut poser une question? כתוב בספרים הקדושים, בספרי הקבלה, שמתי ששואלים ועונים בהלכה בדברים של אמונה, אז גם אם יש שטן ומחלוקות ושטן, בזה מקררים את השטן. דיבורים בהלכה, רבי חיים ויטל אומר, פלפולים בהלכה מקרר את האש, מקרר את המחלוקת, מקרר את השטן. Le Rav dit que quand il y a de la marloquette, à partir du moment où on est en train de parler de Torah, on est en train de parler de halakha, il dit comme Rabbi Chaim Vital, il dit aussi, quand on parle de halakha, c'est mekarer, ça refroidit le satan, ça refroidit toute la marloquette, la dispute, la discorde qu'il pourrait y avoir. מישהו רוצה לשאול עוד משהו? D'autres questions? Quelqu'un pose une autre question? L'importance du shalom, c'est possible d'en parler? מה רבי בנימין? Il reste chez Rav Yedaber à la shalom, à la chashivut chez la shalom. לפעמים טוב לריב. לפעמים טוב לריב. Il a dit que des fois c'est bien de se disputer. Voilà. לפעמים טוב לריב, וואלה. טוב זה bien. ולפעמים, אבל לריב על שטויות זה לא שווה. כי הקדוש ברוך הוא אומר על שטויות אתם רבים? אם רבים על דעות, על אמונה, על דברים שברומו של עולם, אז זה מחלוקת לשם שמיים סופה להתקיים. אם זה מחלוקת על כסף, על כבוד, על דברים ריקים, זה חורבן. זה מייבש את הפרנסה. כתוב בדוד המלך אומר בתהילים, השם גבולך שלום, חיל חיטים ישביעך.
מתי שיש שלום, יש חרב חיטים, יש פרנסה. מתי שאין שלום, יש בעיות, אין פרנסה, אין שמחה, אין כלום. לפעמים מחלוקת זה טוב. לפעמים מחלוקת זה טוב. לפעמים צריכים להילחם, משונאיך השם אשנא. מתי שיש אנשים רשעים צריך ללחום בהם. אבל מתי שזה כסף, כבוד, אין מחלוקת על כסף וכבוד. אין מחלוקת. מי שרב על כסף וכבוד הוא אדם פסול. Du coup, le Rav, il dit que des fois, c'est important de pouvoir de se disputer. Il a dit que des fois, il faut partir en guerre. Quand il faut partir en guerre, quand c'est une marloquette par rapport à la Emouna, par rapport à la croyance en Kadosh Baruch Hu, par rapport à la crainte d'Akadosh Baruch Hu, par rapport à la halacha, par rapport à la Torah. À ce moment-là, il a dit c'est une mitzvah de se disputer, c'est une mitzvah de partir en guerre. Par rapport à ça, il a dit Kol marloquette chez les Shamaim, sauf les Kayem. Toute marloquette qui est pour l'honneur d'Akadosh Baruch Hu, cette marloquette, elle a lieu d'être, elle a lieu de se trouver. Il dit par contre, si c'est une marloquette, une discorde pour de l'argent, une marloquette par rapport à l'honneur, alors à ce moment-là, ça c'est un khurban, c'est une destruction, c'est une catastrophe. Et il a dit Assam Gevouler Shalom, Chelef Chitim Yasbier. Quand il y a le shalom, quand il y a la paix, alors il y a la parnassa, il y a le shefa, il y a l'abondance. Par contre, quand il y a la marloquette qui règne, alors à ce moment-là, c'est un massacre et ça détruit tout. Mais si c'est une marloquette qui est les Shem Shamaim, pour le kavod d'Akadosh Baruch Hu, pour Hachem, pour la Torah, pour les mitzvot, alors c'est un devoir d'aller se disputer et d'aller en guerre pour Akadosh Baruch Hu. צריך להיזהר בכל משפחה, לא נכניס רגש וכסף ולערבב את זה ביחד. הרגש זה משהו רגיש. הרגש זה משהו רגיש. וברגע שמכניסים רגשות, ואמרנו בשבועות האחרונים בשיעורים, יש שכל ויש לב. אם אתה מתנהג עם אדם רק מהלב, תמשיך להתנהג איתו כל הזמן מהלב. אם אתה מתנהג עם אדם רק מהשכל, תמשיך להתנהג איתו רק מהשכל. אם אתה משחק פעם שכלי, פעם לב, פעם שכל, זה כמו אדם שקופץ, סכיזופרניה, זה וזה. או שאתה שכלי עם השני עד הסוף, או שאתה עם הלב עם השני עד הסוף. אי אפשר לערבב את זה לזה. בעל שמתחתן עם אישה רק מהלב והיא רק מהלב, ופתאום מכניסים שכל, הם רבים. אנשים שעשו שותפות רק מהלב, פתאום מכניסים שכל, הם רבים. הלכת בלב, תלך עד הסוף בלב. הלכת בשכל, תלך עד הסוף בשכל. Il a dit, le Rav, c'est une chose qu'il dit souvent ces dernières semaines. Il dit que il a dit, faut faire très attention déjà dans les familles, de ne pas faire entrer d'histoire d'argent, de ne pas faire entrer d'histoire de sentiments, et quand on se comporte avec sa famille, il faut faire très attention. Il a dit, quand on a un comportement avec autrui, et qu'on décide d'avoir un comportement intellectuel, alors il faut rester jusqu'au bout dans un comportement intellectuel et ne pas faire rentrer le cœur et les sentiments dans ce comportement, sinon on risque de tout perdre et ça risque de mal se passer. De la même manière, une personne qui décide de s'associer avec son ami et que toute cette association c'est du cœur, ça veut dire il décide, il dit moi je l'aime et je sais que je vais réussir avec lui parce que c'est quelqu'un avec qui pour qui j'ai des sentiments et en qui j'ai confiance, il ne faut pas qu'il commence à faire entrer l'intellect et à faire des calculs, parce que s'il fait ça, c'est sûr qu'il va tout perdre. Il dit à partir du moment où un mari et une femme, ils se marient avec le cœur, et à un moment, ils veulent faire entrer dans l'intellect, dans leur relation, commencer à faire des calculs, commencer à réfléchir sur la façon dont ils vont se comporter l'un avec l'autre, alors tout peut se détruire. Il faut faire très attention, il dit, de rester sur une ligne directrice et de ne pas la quitter. אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. מתי שבן אדם אוהב מישהו בגלל משהו, הוא כל היום יעלל אותו, הוא צדיק, הוא קדוש, אחרי שבוע הדבר בטל, הוא רשע, הוא גנב, הוא גזלן. מה? זה אנשים שהשכל שלהם קטן. מתי שהקדוש ברוך הוא חילק את השכל, חילק להם בסוף, אין להם הרבה שכל. אבל מתי שבן אדם עומד בדעתו ולא זז, אלא נשאר עומד בדעתו, זה אדם, בטל אהבה, בטל דבר, בטלה אהבה, לכן תעשה טוב, אל תצפה לטוב. תעשה טוב. הגאון מווילנה, מי שהיה מבקש ממנו טובה, הוא היה נותן לו אבן קטנה. שאלו אותו, למה אתה נותן אבן קטנה? הוא אמר, כי מי שאתה עושה לו טובה, זורק עליך סלע. שיזרוק עליך רק אבן קטנה ולא סלע. Il a dit, le Rav, ce qui est important, c'est qu'il y ait Ahava She'ena Tluya Badavar. C'est quoi Ahava She'ena Tluya Badavar? C'est un amour qui est inconditionnel.
Parce qu'à partir du moment où l'amour il est conditionné à une certaine chose, par exemple, tu aimes une personne, tu dis voilà cette personne, pourquoi je l'aime? Parce que j'ai travaillé avec elle, ça s'est très bien passé. Demain, le travail, il va mal se passer, ou bien il n'a plus de travail à te donner, soudain tu l'aimes plus. C'est fini, cette personne, tu l'as complètement oubliée. Il a dit, c'est pas comme ça qu'on doit se comporter. Il faut que chaque personne, elle décide de faire du bien autour d'elle, sans rien attendre en retour. Et à ce moment-là, tout pourra bien se passer. Il a dit, le gars de Vilna, quand il faisait du bien à quelqu'un autour de lui, qu'est-ce qu'il faisait? Il leur donnait une petite pierre. Alors une fois, ils ont demandé au gars de Vilna, ils lui ont dit, mais pourquoi tu donnes une petite pierre? Il dit, parce que quand tu fais du bien à quelqu'un, en général, derrière, il a envie de te jeter un rejet dessus. Donc je lui donne une petite pierre pour qu'au moins il ne me fasse pas trop mal. Il a dit, c'est très important de faire attention quand on fait du bien, de rien attendre en retour. Et c'est comme ça que ça doit être le derrière. הקדוש ברוך הוא נתן למישהו גדולה, כבוד, פרנסה, שפע. מה אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? השם נתן לו. אתה חושב לפגוע בו שתדבר על הלשון הרע? אז אתה רב עם השם, לא איתו. איפה האמונה? Si une personne, par exemple, elle a une grande réussite, quelqu'un qui a de la richesse, quelqu'un qui est exceptionnel. Et toi, comme ça, comme un bon jaloux, tu commences à dire du lashon hara sur lui, et tu commences à dire du mal de lui, tout ça. Il a dit, c'est Akadosh Baruch Hu qui lui a donné la richesse, c'est Akadosh Baruch Hu qui l'a fait réussir. Quand tu dis du lashon hara finalement sur cette personne, tu es en train de te disputer avec Akadosh Baruch Hu, tu es en train de reprocher ce que Akadosh Baruch Hu lui a donné. מי רוצה צדיקים עוד לשאול, לומר? יש לו שאלה. כן, צדיק. Non, j'avais juste c'est une question un peu bête, mais pourquoi Moshe Rabbeinu était obligé de choisir 70 et pas 72? הוא אמר למה משה רבנו היה חייב לבחור 70 זקנים ולא 72? כי הקדוש ברוך הוא אמר 70. כנגד 70 אומות העולם. כל צדיק מכניע אחד מאומות העולם. 70 צדיקים, כמו בסוכות, היו מקריבים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. בחלוקת בית שמאי בית הלל 70 הולך ופוחד, או הולך ועולה כמו נר חנוכה, בית שמאי בית הלל. כל צדיק כנגד אחד מאומות העולם. Il a dit, donc là par rapport à sa question, il lui a dit les 70 parce que 70 tzadikim, déjà la première réponse qu'il a donnée, c'est il a dit parce qu'Akadosh Baruch Hu il lui a dit 70. Donc à partir du moment où Akadosh Baruch Hu il a dit 70, la réponse est, il n'y a pas de discussion. La deuxième réponse qu'il a donnée, il a dit parce qu'il y avait 70 peuples dans le monde, et que chaque tzaddik, 70 nations, et chaque tzaddik, il est par rapport à une nation, donc c'est pour ça qu'il fallait 70 tzaddikim, 70 ékénim, 70 anciens. מי עוד צדיקים? כן, צדיק. כן, vas-y. וזי. ככה אומרים, מה זה Vas-y. Où ça en France? En France, que ce soit même aux États-Unis ou même en Israël. הוא אמר האם אפשר לפתוח במדינות עכשיו שהם בעולם ושהם מנהיגים את העולם? מה פירוש לפתוח במדינות? לפתוח בהם. לפתוח במי? לפתוח בשם, להתפלל לשם, הקדוש ברוך הוא, תדעו, מתי שרואים כל הפרנסה נופלת ואומרים הכל נופל, זה לא קשור, אתה תהיה טוב עם השם, כולם יתלו ואתה תעלה. הקדוש ברוך הוא לכל אחד דואג לעצמו, לא להסתכל באופן כללי מה קורה, אתה תהיה עם אמונה חזקה והשם דואג לכל אחד ואחד. אם אתה חי כמו האקונומי וכמו כל העולם האומרים, אז כן, אז אתה תהיה כמו כולם. אם אתה אמונה מעל הכל, יהיה לך הכל מעל הכל. Il dit la seule personne, le seul en qui on doit croire et le seul en qui on doit avoir confiance, c'est Akadosh Baruch Hu. Il a dit nous, on ne doit pas regarder les choses de par principe, que par exemple, il y a le peuple français qui va derrière un certain gouvernement. Il a dit toi, tu es un juif, tu dois voir ta vie à part, tu crois en Akadosh Baruch Hu. Il a dit tu ne suis pas l'économie, tu ne suis pas ce qui se passe autour de toi, tu fais tes tfilotes, tu pries à Akadosh Baruch Hu par rapport à ce que tu souhaites. Et Akadosh Baruch Hu, il va te sortir du lot. Il ne faut pas croire que on va comme un peloton derrière un certain gouvernement ou derrière un monde qui évolue d'une certaine façon. Toi, tu es tout seul avec Akadosh Baruch Hu et Akadosh Baruch Hu, il t'envoie ce que tu désires et ta façon d'avancer. Donc, on devait faire le vaccin ou pas? האם צריך לעשות חיסון? אז בעניין של הפרנסה, מה עושה השטן? הוא עושה אווירה לא טובה שהכל נופל,
אז אדם אומר, כן, אני מאמין, הוא מאמין מאוד שישאר לו בבית הרבה כסף, לקנות שעון, לקנות מכונית, אבל הוא לא מאמין, אני אוריד קצת בצדקה, מה יהיה? תאמין בהכל, אל תכניס בזה צמצום הדעת, לצמצם בחסד, בצדקה ולהמשיך את החיים שלך. תקטין את החיים שלך ותוסיף את הצדקה, שיהיה לך חסד שהכל יעלה. Le Rav il dit, quand on voit par exemple que l'économie elle est en train de tomber, que ce qu'ils disent là, que par exemple on va être en période d'inflation, de récession, de stagflation, les gens ils ont très peur et du coup qu'est-ce qu'ils font? Ils disent bon, par contre il lui faut une belle voiture, il faut qu'il achète une belle voiture, la montre aussi il faut qu'il ait une belle montre, mais par contre comme c'est l'inflation et tout le monde va être pauvre et que là, par contre la tzedaka il faut arrêter. Il dit c'est pas comme ça qu'il faut se comporter. À partir du moment où on entend ça, il dit toi tu continues à faire tes tzedakot comme avant, même plus qu'avant, et Akadosh Baruch Hu il va faire du chesed avec toi, il va continuer à donner, et toi tu vas que monter. Comment tu t'appelles? Eli Akoun. אלי אקון. נשאל אתכם שאלה. כמה אנשים מתים בשנה שנפל להם קוקוס על הראש? Il a dit combien il y a de personnes par an qui meurent parce qu'il y a une noix de coco qui leur est tombée sur la tête. Très peu, je pense. Plein. Vraiment, כלום. כלום זה תשובה של כמה? Il a dit combien, dit un chiffre. כמה אנשים מתים בשנה שנפל להם קוקוס על הראש? 2%. שהלכו ונפל להם קוקוס על הראש. כמה אנשים? מה? לא שמענו את זה. אתם לא שומעים טוב. שומעים רק דברים שלא צריכים לשמוע. כמה? 1,000 אנשים בשנה מתים שנפל להם קוקוס על הראש. הלכו ברחוב ונפל מעץ קוקוס על הראש ומתו. כמה אנשים מתו מחיסון? כמה? שטויות, במקום לחשוב בזמן הזה דברים רציניים, מדברים שטויות וחושבים שטויות. באמת או לא? וכמה מתו אנשים ששתו אקמול בשנה? כמה שטויות ומבלבלים אנשים בראש בשטויות. חיסון, תלך לרופא, תשאל אותו הרופא שאתה שואל אותו אם זה סרטן או לא סרטן, אז תשמע לו גם אם זה חיסון טוב או לא, תשאל כל אחד רופא וכל אחד הרופא יגיד לו לעשות מזה הכל, גזירת הכתוב, גזירת הכתוב, C'est pas moi qui décide. Le Rav il dit, il y a combien de personnes qui meurent d'une noix de coco qui leur tombe sur la tête? À peu près 1000, il a dit 1000 personnes. Combien de personnes sont mortes par an? Combien de personnes sont mortes du vaccin? On ne sait pas. Personne ne sait. Il a dit finalement on était avant le corona, on est après le corona et tout le monde est vivant. Il a dit avec le chisoun, sans le chisoun. Mais il y a des contractions de cancer, il y a des thromboses de partout. Non, mais on va pas rentrer dedans. טוב צדיק, טוב. תחשבו אחר כך. על הצדיקים, מי יש לו עוד שאלה? Est-ce que quelqu'un a encore une question? J'ai une question. Moi, en fait, l'année dernière, ma fille elle a eu une maladie chronique à vie. Et donc, c'est une maladie voilà, qui est gérable mais qui est contraignante. Et souvent, elle me pose la question oui, papa, pourquoi à moi, alors que c'est une personne qui est positive, c'est une personne qui fait beaucoup de bien autour d'elle, on est une famille juste, qui fait vraiment du bien autour de nous. Pourquoi, elle me dit, pourquoi moi, pourquoi ça m'arrive? אמר שהבת שלו לפני שנה הם מצאו לה איזה מחלה שתהיה לה, הוא חושב כל החיים, ואז הוא אומר שהבת שלו היא בת טובה והם משפחה טובה, שיש להם דרך והם הולכים בדרך השם, ואז הוא שואל, הבת היא שואלת כל הזמן למה היא יש לה את המחלה הזאת. והוא לא יודע מה לענות. בעזרת השם צדיק, נענה לכם תשובה ביחידות. זו שאלה חזקה ועמוקה ולא פשוטה, וצריך תשובה עם אמונה, כי זו שאלה כבדה מאוד, זה לא תשובה כך.
כמה קוקוס נופל מהקיר. זו תשובה עם משקל גדול גדול. תשובה כמו קוקוס זה בשביל לעשות דבר חריג, לחשוב על זה בחריג, לזעזע את הראש. אבל זו תשובה שצריך יישוב הדעת. Il a dit que le Rav, il a dit que c'est une question qui est importante, qui est lourde de conséquences et qui ne peut pas répondre ici. Il a dit que ce n'est pas une question comme combien il y a de notre coco qui tombe par an. Il a dit que c'est une question qui est lourde de conséquences et il souhaite vous parler seul. Et il a dit qu'il veut s'asseoir et lui-même réfléchir avant de vous donner une réponse. C'est une réponse qui est importante. Il ne peut pas vous donner une réponse comme ça. אדם הולך בדרך השם, בצדקות, בתמימות, ילדה קטנה, מה עשתה, למה צריכה, זו תשובה כבדה, זו תשובה של הרבה אמונה, ושאשריכם צדיקים, ואשריכם שבכל הכוח מחזיקים עם האמונה ועם הביטחון מהשם. Il a dit c'est une fille, une petite fille, elle a rien fait et pourquoi elle a cette maladie. Il a dit c'est difficile de répondre à cette question. Il peut pas vous répondre comme ça tout de suite. Il a dit il vous félicite que vous restez encore avec la Emouna en Kadosh Baruch Hu et le Bitachon et vous croyez en Kadosh Baruch Hu fort. Il a dit bravo, Ashrechem. זהו, כן צדיק, כן. Par rapport à ce que vous avez dit tout à l'heure, dans quel intérêt sectionner, dans quel intérêt de sectionner, quel intérêt y a-t-il de sectionner la crête de la peau pour la rendre stérile? Quel intérêt de la rendre stérile en fait? C'est ça ma question. הוא שאל למה, מה הייתה תועלת לגזוז את איך אומרים? התרבולת של התרנגולת. לכל דבר יש תשובה ולכל דבר יש שאלה. אדם שחותך תרנגולות, יש גם כאלה אנשים. Il a dit surtout, il y a des questions, il y a des réponses. Il a dit, il y a aussi des gens qui coupent les crêtes pour rien, on ne sait pas. Il a dit, on peut pas répondre à, il ne sait pas. יש גם אנשים שחותכים קרבולות את תרנגולים. Il a dit, il y a aussi des gens qui coupent des crêtes aux poules, on ne sait pas, il n'y a pas vraiment de raison. ההלכה צריכה לכסות את הכל. ההלכה צריכה לכסות את Il dit, הכל. la halakha, elle doit couvrir tous les sujets. לכסות הכל, כל דבר, כל מה שיש בחיים, ההלכה מכסה את Tout ce הכל. qui existe, la halakha, elle doit le couvrir. Elle doit le traiter. כל דבר בחיים, התורה מכסה אותו. אין דבר בחיים שהתורה לא מכסה אותו. Il n'y a pas une chose dans le monde que la Torah, elle ne traite pas et elle ne couvre pas. Il n'y a pas un sujet qui n'est pas traité. בעזרת השם צדיקים תתחזקו, ספר דברים זה קדושה גדולה, אור גדול, כל שבת ספר דברים זה זכות עצומה, ועכשיו מה שבשוב הישראל, הבן הצדיק הקדוש שלנו, רבי יואל משה, שהוא קודש קודשים, אנחנו חושבים שהסבות רבי חיים פינטו ורבי יעקב אבוחצירא שמחים בנין שלהם, שמחה שלא היה להם אף פעם, על הסיום של יותר מ1,000 וכמה זוהר הקדוש, שבקפה באלול רבי יואל הצדיק עשה את התיקון הזה ומחזק את זה, שבעזרת השם כולנו לקרוא זוהר הקדוש, נסיים בקפה באלול את הזוהר הקדוש 1,000 וכמה פעמים, בזכות זה יהיה ישועה ושמחה, הצלחה, עשייתא דשמיא, אור גדול. אנחנו שמחים להיות רבי אבנר, יאיר, רבי בנימין הצדיק, רבי אליהו הצדיק, רבי פרנק הצדיק, משפחת חזן, נשמת האבא הצדיק, תנשמתו צועה בצועה חיים תנוח נפשו בגן עדן העליון, רבי כהן, שמשמור אתכם, רבי דוד כהן, רבי מיכאל סיטבון, שמשמור אתכם. אמן. ברוך השם, אשריכם.